לא, זאת ארוחה משפחתית, לא מפריעים בארוחה משפחתית. מתי אני רוצה לקחת את הכלב? מה? מה ששמעת? כל הגברים אותו דבר. כן? רואה? זה מה שהוא עושה כל היום. כן? אז את כל הזמן דיברתי שאת מעוננת עם הדוש. לא בא לי להתקלח עם הגושי שיער שלך מהכוס. מה לעשות שאתה לא מספק אותי? אני לא מספק? כן. כל הזמן בעבודה. שאתה לפחות אומר שאתה בעבודה. אתה יוצא לחברה שלך על זה. לא עלי במספרה. מה זה? את לא קונה וודקה יותר לבית. אתה משתגר כל הזמן, במה? במה? מרביץ? לא יכול לסבול את זה. אני מרביץ! כן. זה הכלב! אני רק מפליק לך בתחת. זה נחמד. אני יודע. עדיין. מה אתה? מה? לא יודעת להכין פלמן. אני לא יודע להכין פלמן? את צריכה להכין פלמן. את האישה. מה? שטוף. לא רוצה לשתות. אני יוצא מהבית הזה. אני מתחיל להרוג. תפסיקו אולי לצלם. כן, לא ריאליטי פה. Fuck reality TV. They can suck my left nut. הם לא מבינים בבריק. או, הם יבינו אתכם. אני אשלח את זה לצ'ק נוריס. לצ'ק נוריס? אני בוגד. איתו פה. בא. במה שזה לא יהיה הדבר הזה. צ'ק נוריס יותר כוס. צ'ק נוריס? כן. אני בהלם! מה, כי קיבלת אורגזמה מהבטן? צ'ק נוריס? אני לא מאמינה. מה את לא מבינה? מה כל כך קשה להבין? את בוגדת בי עם הכלב שלך. אני אצלם! זה לא... תסתכל, יש לנו בסלון. מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה באמת? אתה הבאת את זה לפה. לא נכון, אתה הבאת את זה. לא, זה ביה פיליפ. תפסיק לצלם. זה מה הבא? אני לא מוכן לסבול את זה עכשיו. הצלם לא מרשה. כן? כן? כן. כן? להיות פלמניה, בת זונה. לא רוצה. אל תעשה לי. תרביץ לי עוד פעם? חשבתי שאת אוהבת את זה. מה? אל תסתכלי עליי אל כאן. תפליקים בתחת. זה לא אומר כלום. נכנסה לי שערה לפה. שאת מה? שערה של... ידעתי! לי את הפלמנים שלך. לא רוצה. עוד יותר. בואו יותר. למה אנחנו תמיד רבים? למה? כל בגללך. אני מצטער על זה שהתחתנו בכלל. זה שהבאת. מה? זאת אחת מהאלה שלך? זאת המזכירה. אתה מתעולל איתן? זאת המזכירה. המזכירה? שקט מזכירה. אתה לא מבינה איך זה קשה לעבוד בהייטק. אני בן אדם אינטליגנטי וחכם. אני מפרנס לך את התחת, יא בת זונה. קיצר, אני מזכירה. לא, אני לא. שקט. או שאני מפטר אותך. אתה לא יכול לפטר אותי. לא יכול לסבול אותי. אני גם מפטר את המזכירה שנייה. מזכירה. המזכירות האלה. קיצר. את הפלמני שלך. אני לא רוצה לאכול, הם מגינים אותי, כמוה. טוב. לא, זה סיגר, אני לא יכולה. לא, רגע. לא, מה אתה רגש לי בקדמה? תקשיב. צריכים לדבר. תשבי. אנחנו צריכים לדבר. אנחנו צריכים לדבר. תשבי. תשבי. לא, תשבי, בלה. אני באמת
לדפוק לך בקודם אם לא תשבי. לא, למה אני אומר את כל יאללה? שבי כבר, יא פצונה. תקשיב, טוב! הנה. נכון, אתמול היה לך יום הולדת. לא באת! הייתי בגיי קלאב. מה? צ'ק? לא יכול! אני לא מאמינה עליך! אני יורם זין יותר מהכוס הסיים המגיש. מגיע אותי, יש לו טעם של דג! אני פשוט. לפחות זה לא עם נשים. כמו בדרך כלל. אני נעלתי את העקיבים שלך. זה מרח כל כך מסריח. ששפיך. אני מתעלפת. אתה יכול להבין את הכובע דקה? כן. כמו שאמרתי. והפטל הזה, השפכתי לשם. עד שתית את כל השפיך שלי. גם אתה שתית מזה. שטוב. אני גאה, אני יכול. ויש לי עוד משהו להגיד. You got punked. I'm not gay. לא בוגד בך. ואין לנו ספירות. I get punked!